ברכות, ידידי הבוער. שלום. מה קורה גובלינים, וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלין גיק. כאן רואי. זוכרים את הסרטון הזה? בסרטון הזה הזכרנו את הדרקון הירוק, אחד מהדרקונים שהופיעו ביקום האבטר. כן, עבר לא מעט זמן מאז, והבטחנו לכם שאם תרצו נספר לכם את הסיפור המלא והרשמי. והבטחות צריך לקיים, אבל שנייה לפני, קצת רקע. הסיפור הזה הוא סיפור קומי רשמי שיצא כחלק מאוסף הסיפורים מופיעים בקומיקס הרבתקאות אבודות, שלא תורגם לעברית. הקומיקס נוצר בתקופה בין אבטר אנג לאבטר קורה, ומספר חלקים נוספים המתקשרים לקו העלילה של כוכב השביט של סוזין. הסיפור שעמי הדרקון מתרחש במהלך העונה השלישית של הסדרה, כאשר אנג וחבריו מתחבים באומת האש. כמובן שמלבד הסיפור הזה, אנחנו דואגים לכם כרגיל, ובאתר שלנו מחכה לכם סיפור קומיקס נוסף בעברית, ואוסף הסיפורים המופיעים באותו קומיקס לקריאה עצמית. יש לינק בתיאור הסרטון, ועכשיו תכינו את הפופקורן, כי הולך להיות בוער. בפרקים הקודמים באבטר. אתה יודע מה הכי גרוע בלהיוולד לפני 100 שנים? אני מתגעגע לכל החברים שהיו לי. לפני המלחמה הייתי מבקר הרבה את החבר שלי קוזון. שנינו היינו מסתבכים בהמון צרות יחד. לפני המון זמן הייתי בא לכאן לבקר את חברי קוזון. אז בואו אחריי ותהיו רגועים. או בשפת אומת האש, שימרו על אש קטנה. לא באנו הנה כדי לקחת את אבן השמש. באנו לחפש את המקור הקדום של כשפות האש. אם תרצו ללמוד את דרכי השמש הקדומות, תצטרכו ללמוד מהמאסטרים רן ושו. אני מבין. אני צריך לעזור לך להביס את אבא שלי ולהחזיר את האיזון לעולם. בינתיים, במקדש האוויר המערבי, אנג וצוקו מתרגלים כמה תנועות כשפות אשר למדו מהמאסטרים רן ושו. צוקו מספר לאנג שהוא לא מעכל שפגש דרקונים אמיתיים, ועוד למד מהם את אומנות כשפות האש. הוא היה בטוח שכל הדרקונים הושמדו. אנג מספר לצוקו שהיו המון דרקונים לפני 100 שנים. הם היו די ביישניים, ורובם חיו גבוה בערים. פעם אחת, כאשר אנג היה ילד, הוא וחברו קוזון הלכו לחפש אותם בערים. לא היה להם מושג למה הם נכנסים. אנג, בעודו מטפס על אחד מן הערים, אומר לאפה לחכות במורד ההר, כדי שהם יוכלו להתגנב בשקט. קוזון אומר לאנג שזה הולך להיות לוהט, והוא תמיד רצה לרכוב על דרקון. אנג אומר לו שקודם צריך להתעסק בלמצוא אותם. הם כבר עברו 3 ערים, והר הזה קצת מאתגר. קוזון אומר לאנג שיש לו תחושת בטן טובה פעם לגבי ההר הזה. אנג לועג לקוזון, כמו שהיה לך הרגשה טובה למי שמכר לך את המפה. קוזון משיב לאנג שבדיוק, והם כבר ממש קרובים, ולפתע קוזון נופל. אנג מיד מושיט לקוזון את הדאון כדי שיאחז בו ויוכל לעלות למעלה. אך קוזון לא מונח את רגליו על ההר. ולכן אנג ממשיך ללוג לו ואומר לו שבפעם האחרונה שהוא בדק, כשפי אש לא יכולים לעוף. אנג וקוזון שומעים קול. הקול הזה שייך לצד דרקונים, אשר צועק לתוך מערה. אני יודע שאת יכולה לראות אותי וגם להריח אותי. הצייד הצליח לפתה את אם הדרקון לצאת החוצה, והצייד מתחיל לברוח. אנג וקוזון טועים מדוע אותו צייד בורח. אנג רוצה לעקוב אחריו מחשש שהוא יזדקק לעזרה, אך לפתע הוא שומע קולות נוספים. הוא וקוזון מחלטים להביט טיפה מעלה ורואים את חבורת הציידים. חבורת הציידים הסתמכה על אותה מפה שהייתה לאנג ולקוזון. מנהיג הציידים לוקח את ביצת הדרקון, התינוק של אם הדרקון, ואומר שזה יהיה שווה לא מעט כסף בשוק השחור. אנג מבין את המתרחש ומסביר לקוזון בקול עמום שהבחור שברח היה רק פיתיון כדי להרחיק את אם הדרקון מהביצה שלה. קוזון שואל את אנג מה הם הולכים לעשות, הם לא יכולים לאפשר לזה לקרות. ואנג משיב לו בנחישות שהם לא ייתנו. אנג חושב ומגיע למסקנה שהתפרצות לשם והתחלת מלחמה עלול לפגוע בביצה, ולכן צריך לחשוב בחוכמה. קצת תחבולה לא תזיק. אנג שואל את קוזון, מוכן לקצת כשפות אש ידידי הבוער? וקוזון משיב, אני תמיד מוכן.
אנג מבצע כשפות אוויר באמצעות המפה, ובכך יוצר משב רוח חזק. קוזון מבצע כשפות אש, ואפה מתחיל לעשות קולות. כתוצאה ממחזה הדרקון שאנג יצר, הציידים מתחילים לפחד ולהיות מבועלים. הם לא מבינים כיצד אם הדרקון כבר הספיקה לחזור. אנג מושיט עזרה לקוזון ומבצע כשפות אוויר, דבר המגדיל את להבת האש. בלב העמולה, אנג מצליח לגנוב את הביצה ולהגן עליה. אך לפתע אם הדרקון חזרה עם הסוחר, ששימש כפיטיון בפיה. אנג מנסה להסביר לאם הדרקון שזה לא כפי שזה נראה, והוא בעצם רק ניסה לעזור. קוזון מתערב ומנסה למשוך את תשומת ליבה של אם הדרקון. אך זה לא עובד, אם הדרקון מצליפה בזנבה באנג. ואנג והביצה נופלים במורד ההר. אך למרבה המזל, אנג מצליח לתפוס את הביצה ולהצילה. אם הדרקון מבינה כעת כי כוונתו של אנג אכן הייתה חיובית וטהורה, ומביע זאת בליקוד בפניו של אנג. אנג מסביר לאם הדרקון שהוא וחברו קוזון לא יכלו לתת לדבר לפגוע לה בתינוק. קוזון מנצל את ההזדמנות ומבקש מאם הדרקון האם היא יכולה לתת להם סיבוב קצר מסביב להרים. זה יכול להיות אש. אם הדרקון נושפת מנחירי האש, ואנג אומר לקוזון שעדיף שהם לא יתגרו במזל. אנג אומר לצוקו שאכן הרבה השתנה מאותם ימים, וצוקו אומר לו כן, כמו הסלנג בו השתמשו. אנג, מה שתגיד ציפו חמלי? צוקו, תפסיק לקרוא לי ככה! זאת הייתה קצת צורפת. אל תתנסה עליי, אתה יודע איך זה אמור להיראות. סליחה, סיפו חמלי. ותפסיק לקרוא לי ככה. איזה סיפור נחמד. אז תגידי בתגובות מה אתם חושבים על הסיפור. ואם הייתם רוצים סרטונים נוספים על הסיפורים בקומיקס, אל תשכחו שבאתר שלנו מחכה לכם סיפור נוסף לקריאה עצמית. יש לינק בתיאור הסרטון. אז בסדר גובלינים, אני הייתי רואי וזה היה הסרטון שלי להיום. מקווה שנהנתם, אם אהבתם תעשו לייק, ואם ממש אהבתם תעשו סאב. ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סרטון חדש בערוץ, פשוט תלחצו לפעמון. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. מה בוער? מה בוער? מה בוער? מה בוער? מה בוער? היי טמבלים, אכפת לכם שאסתכל איך שני טמבלים עושים כשפות טמבלים? תסתלק מפה! אוקיי, תירגע, אני רק צחקתי, זה הכל. כשפות טמבלים, אני מעולה.